תגידי לנו לשם מה התכנסנו. רק סליחה, רגע, מתן, דקה, ברשותכם, אנחנו כשכנים לא נציג אחד-אחד, אבל לפחות אתם, תציגו לנו רגע מי נמצא פה, שהוא בעל אז באמת תפקיד. נמצאים כאן ליאור וחנן שליין, שהם ליאור וחנן, בואו תציגו את עצמכם, תגידו שלום. אהלן, צוות קשרי קהילה. מוריה, מוריה. נכון. כן. אני מתן בראשי, אני מנהל הפרויקט. לא מטעם יכולה מוריה. לעזור לך. יש לנו פה את אופק איתך, אופק תגיד אהלן. שלום. הוא המפקח. אופק מכירים אותו, יודע לשתות אחלה קפה. יפה. תודה. ונמצאת איתנו כאן רף, המתכננת תנועה שלנו, של הפרויקט. מטעם ירדן הנדסה, ולדעתי לירון עלתה או לא עלתה עדיין? לא עלתה. תכף לא תעלה עלתה. גם לירון, שלחת לה את הקישור? לא, אני מעביר לה. אוקיי, לירון ומוריה, תעלה, היא מטעם מוריה היא מוריה. מהמינהל? היא כאילו היא מהמינהל. ממוריה. אני מוריה, אני רכזת תשתיות במינהל קהילתי של גינות העיר, ואני פשוט ריכזתי את זה כי הבנתי שיש רצון למפגש, אבל אני כאן כדי להקשיב בדיוק כמוכם. טוב חברים, בואו נבין רגע אחד לשם מה התכנסנו. אתם רוצים שאני אגיד? לא יודע, נראה לי שאתה כן מרכז את זה. איך קוראים לך? ליאור זבולון. ליאור. אני ליאור זבולון, אני גר ברחוב הרצוג 53, טוב. פחות או יותר ליד צומת נאיות. אני אגיד לכם רגע למה אני ביקשתי. בקבוצה הזאת יש הרבה מאוד מידע מתגלגל שאנחנו לא יודעים, אנחנו כשכנים, איפה זה עומד. לי יש שיח ארוך, קרוב ליותר מחודשיים, עם אפי ועם חנן ועם אופק המעולה ואיתך מתן, להבין רגע לאן אנחנו הולכים. אמנם לפני בערך פלוס מינוס חצי שנה עשיתם לנו שיתוף ידע, שיתוף קהילתי, אני חושב שהיה אחלה שיתוף, אבל אני יכול לתת רק משוב אחד, שהצגתם לנו הרבה מאוד דברים טובים, אבל את הדברים, נקרא לזה, קצת הבעייתיים שנדבר עליהם היום, הם קצת היו פחות בפוקוס. אנחנו הצגנו את הכל, אני חשוב לי רגע אחד להגיד שאנחנו לא מעלימים מידע כזה או אחר. לא, חס וחלילה, לא אמרתי. גם טוב וגם רע, אנחנו מציגים את הכל, אז בואו רגע אחד נתעסק רגע אחד בנקודות אין בעיה. אז עכשיו אני אגיד לך רגע מה המטרה, בסדר? אוקיי. אני רוצה רגע להתרכז בחלק של הרצוג 55 ו-53. שני המקומות האלה, או בוא נגיד לך, המטרה של כל הפיתוח הזה, היו לו כמה מטרות, ואחת המטרות היה להגדיל לנו את כמות החניות, שגם ככה אנחנו במצוקה. נכון. ואני רגע ספציפית רגע על שני הבניינים האלה, 55 ו-53, ברשותכם, אני גונב לשנייה את המסך ממכם, פשוט מאוד ככה יהיה לנו קצת יותר קל, מקווה שאני יכול לעשות share. כן, אתם רואים את המסך שלי, נכון? לא, טוב, כן. יופי, אני מצלם מ-53, זה בניין 53, 55 נמצא אחריו, כל החלק פחות או יותר מפה לכיוון התחנה, זה המהות, לפחות המטרה שלי, להבין למה החניות האלה הן במקביל, למה החניות האלה במקביל ולא באלכסון, בסדר? כשאני מזכיר, חודש אחורה היה מתוכנן פה להיות מעבר חצייה, שבזכותכם, הרבה מכם עזרתם לנו לבטל אותו, ובעצם פה אמורה להיות התחנת אוטובוס. אנחנו בסוף רוצים... טוב, בוא, רב, תעלי רגע אחד את התוכנית, תנו לי רגע אחד, בואו נעשה את זה רגע אחד בזריזות. אני רב, רוצה רק תפתחי את להוסיף התוכנית. שהחניות שאתה מדבר עליהן אמורות לפי דעתי לשרת גם את רחוב שמעוני, שהוא במצוקת חניה נוראית. יש בניין חדש בשמעוני שהעירייה אפשרה בלי שום חניה רב, לבניין, את פותחת רגע אחד את התוכנית? אז זה לא רק הבניינים בניות. חבר'ה, יש מצב נתון בסופו של דבר, ויש לי אזעקה. זה בדיוק לנו מה יש שצריך אזעקה, להיות. לכולנו יש אזעקה. טוב, בואו רגע אחד, אנחנו נתרכז רק בזה. איפה יש אזעקה? בירושלים? אני לא שומעת. אלי, תיכנסו לזה. באזור המרכז. רק שימו, סמדר, רק שימו בהשתק מי שלא מדבר, שיהיה לנו... הלאה. מה שאתם רואים כאן, רף, זה מספר 55, נכון? כן, כן. כן, מתן, זה בדיוק איפה שאני מדבר. תודה רבה. שתי החניות האלה הן חניות שלהם, שאנחנו לא יכולים, זה חניות שלהם, כדת וכדין, גם בטאבע, גם באישורי בנייה שלהם, חניות שאנחנו צריכים להשאיר את הגישה אליהם פתוחה.
ומה מתן, שאתם אני רואים רוצה כאן לשאול זה אותך קו כחול. שאלה. סליחה, מתן, אני סליחה. אני לא נכנס לזה, בסדר? אני באמת, אני יודע לאן זה הולך, זה ההיתר בנייה שלהם, זה מה שאנחנו מחויבים בו, זאת ההנחיה עוד לא שקיבלנו דיברתי, מאגף אז למה תושייה. אתה אומר שאתה יודע על מה רציתי רגע, להגיד? סמדר, שאלתי שלי, תני למה לו אני רגע נותן להם, מיכל? להעביר את המסר, אחרי זה נשאל שאלות. יאללה, אוקיי. מתן. בדיוק. מה שאתם רואים כאן למעשה, זה הקו כחול, שלמעשה אני יכול לייצר את החניות שלי עד אליהם, ואני צריך לאפשר מדרכה שבאמת יוכלו ללכת בהולכי הרגל. אני לא יכול למנוע מהולכי הרגל ללכת כמדרכה תקנית, ויש את קו זכות הדרך שאני לא יכול להפר שם את הסטטוס ולהיכנס פנימה עם קו זכות הדרך פנימה. מה זה קו הזכות? מה זה, קו תסביר זכות לי מה זה. הדרך זה הקו שלי, זה השטח שלי כעירייה, איפה שמותר לי ואיפה שאסור לי. לצורך העניין בהמשך הרחוב יש חניות שהן מחוץ לזכות הדרך, שגם אנשים שמו עליהן חניות פרטיות, שאנחנו גם, זה באמת חניות שלהם. לא הבנתי, אני מנסה להבין. יש פה את הקו הכחול שזה קו בניין, נכון? לא, קו זכות הדרך, לא, זה קו זכות הדרך. קו זכות יפה, אז הדרך זה הקו שלנו, זה השטח שלנו לפרויקט. מפה עד לפה מותר לי לייצר שינויים כאלה ואחרים. אחלה. אוקיי, אוקיי, עכשיו, וממול? אז למה, זה? רגע, לפני מימול, דקה לפני, למה ממול אין בחלק הזה, רוחב. מה, אתם רוצים שהרכב ייכנס לנת"צ? חניה זאת אומרת, אתה אלכסונית אומר צריכה 5 שמהוורוד, מטרים, אז מתן, רק לעומת להבין, 2 מטר שהיא לאורך. סגור. זה מה עוד שאתה 3 אומר, מטרים, 3 מטרים הפרש בין פה לפה, אין פה 3 מטרים. המדרכה שם ממטר וחצי, מטר 80. זאת אומרת שאתם תצטרכו לצאת עם הבגוש של הרכב לתוך הנת"צ. דקה לפני הנת"צ, בוא נסתכל רגע על הצד הימני, בסדר? יש את הקו הכחול שלפני רגע היה פה ורוד. הקו הוורוד הזה, עד לקו החנייה המקבילי, מצד ימין. אתה לא יכול להרחיב, הרי המדרכה עכשיו היא מאוד מאוד רחבה, כמו שראית. אבל זה עדיין לא מספיק לי לחניות אלכסוניות. ההפרש בין חניה אלכסונית לבין חניה עם חניה שהיא לאורך הכביש, זה 2 מטר וזה כמעט 5 מטרים. אני צריך עוד 3 מטרים. ואין לי את זה. אתה יודע, אני רואה איפה שיכלו למקסם, עוד הפעם אני חוזר, איפה שיכלו למקסם זה באמת בוצע. תראה, כאן היה לנו רוחב, כאן עשינו את זה. אבל זה בוצע. זה אותו כמעט קו בניין. כן, אבל אתה לא רואה את קו הזכות הדרך בשטח. מה שאנחנו רואים, אנחנו שים עושים את זה על לב גבי שקו התכנון ואנחנו לא ניכנס הדרך, פנימה. אין בעיה. עכשיו אנחנו תשאיר את ניכנס הוורוד. פנימה, סליחה, אנחנו ניכנס פנימה ומחר מחרתיים יגידו לנו לפרק את זה. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. דרך אגב, התוכנית הראשונה שלנו נשלחה לעירייה עם ניסיון לעשות פה אלכסוניים וזה לא אושר. מתן, רק שאלה. אז הקו, רגע, שנייה. מקודם, לפני רגע סימנת בצבע ורוד את האלכסונים האלה. אתה מוכן לציין? אלה? כן, יופי, אלה. אתה רואה שקו הדרך הכחולה הולך לאורך הבניין לא, גם הוא נשבר, אתה לא רואה את זה, הוא הולך ונשבר, אוקיי? ולמעשה כאן לא נשאר לי את הרוחב הדרוש גם למדרכה וגם למדרכה וגם לאלכסוני. אין לנו את זה, תאמין לי שאנחנו היינו רוצים לעשות. אפשר לבקש דרישה יוצאת דופן, משהו מיוחד, כי באמת המצב הזה, אני מבינה מה שאתה אומר שהפגושים גם ממול וגם שם שני הצדדים, המצב הזה הוא קטסטרופה. אי אפשר, זה נורא. אז אני אעדכן אתכם, סליחה רגע, אני אעדכן אתכם, כי פשוט אני עוד 2.5 בטח תהיה לי את ההזקה עצמה, כי אני כבר בהתראה, סליחה רגע שאני כזה מהיר, זה לא מצב שהוא אידיאלי לאף אחד. הבקשה הזאת כבר עלתה, במסגרת השינוי שלנו של מקום החצייה, מה שאתם רואים אותו כאן, הרי היה צריך להיות פה מעבר חצייה, והחניות האלה לא היו בכלל, כל החניות האלה לא היו. כל התוספת חניות הזאת קרתה יחד עם השינוי שביקשנו אותו, כולל האלכסוניים. זה משהו שהוא כן ביקשנו אותו. מתן, אני התכתבתי לפני... ולא קיבלנו. אתה שותף להתכתבות שלי עם צבי דקל, נכון? אני מבקש שנעשה פגישה עם צבי דקל, וננסה לשכנע אותו לשנות את זה. טוב, כרגע אנחנו מתקדמים בעבודות, אנחנו לא עוצרים, בסדר? זה דבר שהוא מינורי, אם אתה רוצה ללכת לנסות לשכנע את צבי דקל, בהצלחה. צבי דקל בסופו של דבר הוא מנהל אגף תושייה, ומה שהוא אומר אנחנו מאוד מאוד מקבלים את זה אתה שותף איתי לתכתובת איתו, והוא אמר שאם רוצים לעשות דיון מעמיק על נושא החנייה, אז נעשה את זה. לא יודע מי זאת אסתר. רף, את שומעת אותנו? לא יודע מי זאת אסתר. מי זאת אסתר? אתה מכיר אותה? עובדת, כן, תחתיו. רף, יופי.
כן. תודה. בואו. רף, אפשר לייצר פה חניות אלכסוניים מהצד שלך? לא, לא. אוקיי, אז אי בואי אפשר. תגידי, זאתי מתכננת מה זה התנועה, אומר? בסופו של דבר היא חותמת על התוכניות. בואי תגידי לא. למה, וזה רק בזריזות, כי אני עוד שנייה יש לי אזעקה, כן. אבל מתן, אתה אמרת להם מה הבעיה, אבל אני לא יודעת. הבעיה היא שיש לנו את הזכות הדרך, ואנחנו לא יכולים לצאת מחוץ לזכות הדרך. אז מפה, מזכות הדרך, שהוא בכחול, רק שנייה שאסמן לכם, אבל לפחות מפה הזה, אנחנו לא יכולים לצאת מעולה. מחוץ לזכות דרך. אז מפה אני צריכה האורך רף, של... כן, רף, סליחה, אנחנו נעשה את זה קצר בגלל ההזעקה, כי גם אני צריך להיכנס להזעקה. שימי לב מאיפה סרטטת את הצבע הכתום, הוורוד. כן. מהוורוד כלפי מעלה, לכיוון כאילו רחוב עזה, יש עדיין פה 2.5 חניות שאפשר להחליף אותן לאלכסונים. לא, אי אפשר, אין לנו. אין לך, ליאור, אין ביי שם ביי. מספיק, אין שם מספיק מקום בשביל להכניס את המכוניות באלכסון. ברגע שאתה כן, תכניס את המכוניות באלכסון, אתה גומר פה את כל בסדר. המדרכה שיש כאן, ואז לא יהיה פה... יש שם מדרכה עצומה, אבל עצומה. אבל בסדר. אנחנו המדרכה צריכים... העצומה נמצאת פה בסוף, איפה שהיא בדיוק סימנה מול הבניין שבונים חדש. מוריה, אין בעיה, הבנו. כל סליחה, אני זה גם נכנס לא יכול להיכנס בדיוק איפה שאנחנו ממוקמים עכשיו, אין לנו דרך להכניס פה חניות סגור. באלכסון. אם היה סגור. דרך, מוריה, היו בבקשה ממקסמים מוריה, את זה כבר. אין בעיה. מוריה, היות ומוריה, אני מבין שאת מייצגת מרכזת. אותנו כדיירים. אנחנו נשמח לעשות שיחה עם צבי דיקל, מעיריית ירושלים, ואם צריך להגיע לראש העיר, אנחנו נגיע לראש העיר. טוב, בסדר? אני פשוט רצתי למקלט, אני חייב רגע אחד לסכם באמת את הנושא הזה. אתם מוזמנים באמת לעשות מה שאתם חושבים לנכון. אנחנו מבחינה הנדסית בדקנו את זה. אנחנו סומכים ב100% באמת על מתכננת התנועה. אני חייב להגיד שהדבר הזה כבר נבחן על ידי צבי דקל. אם אתם רוצים שהוא יבחן את זה שוב, באהבה ובשמחה. לגיטימי חשוב לחלוטין. לי להגיד, נכון, וחשוב לי להגיד שכל דבר הוא ניתן לשינוי, לא צריך להילחץ משום דבר. אין פה נגעת נסעת מה שנקרא. תמיד אפשר לחזור ולתקן מה שצריך. יש עוד איזשהו משהו שאנחנו צריכים לעסוק בו חברים? כי אני פשוט... כן, פה... אופק, אתה גם לחוץ למקלט או שאתה יכול להמשיך מפה? לא, אני בסדר. אז לא, אולי... בואו תגידו לי מה הנושא הבא. כן, הנושא הבא זה העבודות אספלט, רק מין הבהרה, כי היה קצת... אוקיי, מיום שלישי בפרסום לא הקרוב... כתבו שבעצם את השלביות, אז אני חושבת אוקיי, אז שאנשים מיום יפעלו. שלישי הקרוב, אני מסביר, בסדר? מיום שלישי הקרוב, אנחנו ניכנס לעבודות כרצוף ריבוד לדרך השירות, בקטע שבין בית הנוער ועד רחוב שמעוני. בסדר? באמת הציבור מתבקש להישמע לפליירים ולהוראות ולא להחנות במקטעים הנדרשים לעבודה, ואם גם אם מכנים בכל זאת להשאיר טלפון על הרכב כדי שנוכל לזהות ולהגיד לכם להזיז את הרכב, יהיו שאטלים שיוכלו להחנות, תושבי המקום יוכלו להחנות בגן הבוטני, כי הגן הבוטני החניון ריק בימים האלה בגלל המלחמה, יוכלו להחנות שם ושאטלים יעלו אתכם כלפי מעלה עם 2 נקודות עצירה. זה באמת משהו שאנחנו עושים לפנים שורת הדין כדי, איך קוראים לזה? כדי לעזור לתושבים. העבודות האלה צפויות להיגמר עד יום ראשון בלילה, סליחה, עד שני בבוקר. אנחנו עושים את זה, נסיים את עבודות כרצוף הריבוד, זה למקטע הזה. את ההמשך, את הקטע של 53 קדימה, אנחנו נעדכן כמובן בשיתוף ציבור תקין, כמו שצריך, בסדר? מתי זה מתוכנן, מתן? זה מתוכנן, יש לנו פשוט עכשיו גם את הרמדאן, גם את המרתון שלא ייתנו לעבוד פה. לא, אגיד לך וגם למה את אני שואל. פסח. שנייה, מוריה צודקת, כי הקטע מניות לכיוון שרנחובסקי מוריה, לא הוצאנו פליירים בעניין, אלא רק זה השלב הבא, וכן יש שלביות ביצוע לחלק עד ניות, אבל זה פחות מעניין אותך, מה הקרצוף ומה הריבוד. לכן חשוב להבין, אם השלב הבא מניות למעלה מתוכנן לשבוע הבא, אז חייבים לחלק פלייר השבוע ולעדכן תושבים השבוע. אם אתה מדבר על שבוע לאחר מכן או לאחר החג, לאחר עיד אל פיטר, לא, יש זמן, יש זמן. אז יש זמן, בסדר מוריה, זה מה שמוריה אין בעיה, רצתה. פשוט בפליירים שהופצו כתוב עד צ'רניחובסקי, ולכן זה יצר הרבה בלבול, וגם תסתכלי, כתוב כשבועיים. אז אנחנו ואז נעביר לך, בקטן כתוב שלב אחד, אז הרבה אנשים פנו אליי וכבר מתן הבהיר לי את זה, אבל רציתי שהוא יבהיר את זה פה שוב, אז אוקיי. שידעו לא- שזה רק עד רק שמעון. דבר אחד אחרון, חנן, אנחנו כן מחר מתכוונים לבקש אישורים ממשטרת ישראל, לבצע את השלב הראשון בשבוע הבא, לבצע את קרצוף הריבוד
למקטע של הכביש הראשי, של הנת"צ למעשה, בין בית הנוער לבין שמעוני, זאת אומרת, את אותו מקטע שאנחנו עושים את דרך השירות, את הכביש הראשי, אין בזה גריעת מקומות חנייה, אין בזה משהו שהוא דרמטי, גם בדיוק ההפך, זה בסדר? צמצום נתיבים מן הסתם, נכון? כן, אבל אנחנו מדברים על זמן שהוא זמן מלחמה, וכלי הרכב באמת, יש לכן סירות אני תנועה אומר, שהן זה שליליות, צמצום נתיב, הוא פחות קריטי. נכון, וזה בדיוק הזמן הכי נכון לקדם עבודות ולהאיץ אותם, כדי שבאמת הציבור כמה שפחות ייפגע. אבל אם קיבלתם אישור, תעדכנו אותנו רק מיד, שנוציא איזה מיד, הודעה מיד, להחלפות יצאו פליירים, תעודות. חנן ידוע, בסדר? בסדר. אופק, אתה יודע מה יותר מזה? כבר תכינו את הפליירים היום עם חנן, מקסימום לא נפיץ אותם, אבל שכבר יהיו פליירים שתהיה מודעה לזה, בסדר? בסדר גמור, אין בעיה. חוץ תודה מזה, רבה יש לכם, עוד חברים. מישהו אז שרוצה להוסיף משהו לפני שאנחנו מסיימים? מהתושבים? אני רק... שאולי אנחנו רוצים מוריה, לרכז השאלה את אם את הפנייה רוצה להיות לפי זה. שותפה, מוריה. אני לא הבנתי לגבי המשך הריבוד של החלקים של 53 והלאה, אמרתם שיש שיתוף ציבור לגבי החלק הזה, כאילו לפני שעושים אותו, כי כרגע ממש עוד לא עשינו את העבודות והכל, וזה כאילו היה נראה מהמודעה שזה מדברים על כל המקטע הזה עד שרנחובסקי, אז לא ברור לנו פשוט. לא, אנחנו נעשה את זה בשתי מקטעים, קודם כל מקטע ראשון מבית הנוער עד שמעוני, ואז אנחנו שבוע בערך לאחר מכן, משהו כזה אני מאמין, אולי קצת יותר, אנחנו נמשיך את הקרצוף בדרך השירות ואז בכביש הראשי. כי צריך ממש לסיים את העבודות, כרגע במקטע הזה ממש נראה כמו, אתה יודע, זה קצת נראה כמו... נכון, העבודות הסתיימו עד שניכנס לקרצוף ריבוד, הם כבר הסתיימו. אנחנו כרגע התמקדנו בצומת שמה כדי לסיים שם את העבודה ושנוכל לקרצף ולרבד עד לאזור הזה. ואני מאמין בעזרת השם ששבוע הבא כבר אנחנו נסיים את כל המקטע עד שרנחובסקי. אוקיי, אני כל מאוד... השינויים ונוכל גם לפתוח ואז לעשות את הקרצוף ריבוד שם. אוקיי, אני מאוד רוצה לבקש, שוב, אני שמעתי ממתן שיש שיקולים... אני פשוט שומע אותך ממש חלש. אני אנסה לדבר יותר בקול, אתה שומע אותי? כן. אני פשוט אומר, שוב, אני יודע שמתן כבר אמר בוואטסאפ שיש שיקולים הנדסיים, גיאומטריים כאלה ואחרים בהרצוג לעומת שרנחובסקי, אבל זה המון לבקש מתושבים לא לחנות כאילו שבוע, שבועיים, אני לא יודע כמה אתם מתכוונים למקטע הזה ספציפית וכמה למקטע שאתם עובדים עליו עכשיו, אבל אנחנו ראינו שעם רצון טוב אפשר לסיים את שרנחובסקי ביום, ועל כביש השירות יש... אם ראית מה שכתבתי אז אני אתייחס לזה עכשיו ככה, למרות תוך הממד אני אתייחס לזה, בסדר? רחוב צ'רניחובסקי הוא רחוב דו-סטרי, שאפשר לעבוד בו עם כלים ברוחב מסוים, כלים גדולים מה שנקרא, עם פינישר גדול. יש לנו שם שלביות אחרת, כמות מקומות החנייה שאנחנו צופים שיפריעו לנו היא פחותה לעומת דרך השירות המצומצמת עם ריבוי כלי הרכב. שיפועים פה, יש פה להסדיר שיפועים עם פינישרים, עוד פעם, זה היבטים הנדסיים שזה ממש לא נוח לי להיכנס, כאילו, יש איזשהו מינימום של תסמוך עליי מה שנקרא, אני ממש לא מנסה להעריך את הדברים, אנחנו ננסה לקצר אותם כמה שאפשר, אבל בסופו של דבר, זה לא ריאלי גם לבצע את רחוב צ'רניחובסקי ביום אחד שאני עשיתי את העבודה הזאת, וזה מאוד מאוד קשה. זה מאוד קשה, זה כמעט בלתי ניתן, אנחנו בזמן מלחמה, וזה באמת, אני אומר לך, זה בשן ועין יצאנו מהאירוע הזה, טוב שלא נכשלנו בו. פה זה עניין אחר לגמרי, פה יש לנו רוחב שהוא קטן יותר, העבודה יותר מסובכת, אין מה לעשות, פשוט כל עבודה והמורכבות שלה. חנן, אתה מצליח להבין אותי? קודם כל, אני מעריך את התשובה, באמת, אני חושב שזה עוזר לנו כתושבים כדי להבין, באמת. ושנית אני אגיד, בסדר, אנחנו סך הכל מבקשים שאם אפשר כמה שיותר מהר לעשות את זה. אם אתם תוציאו את הרכבים ולא תעמידו אותם, באמת, אמיתי. אם אנחנו לא נצטרך להתעסק בגנון של כלי רכב, טיק טק זה נגמר, תאמין לי. כן, מה שאנחנו צריכים פה בכל העבודה זה שיתוף פעולה מלא. העזרה שלכם ואת השיתוף פעולה איתכם. ככל שתעזרו לנו ותשתפו איתנו פעולה, אנחנו באמת נוכל לסיים את זה כמה שיותר מהר ולשחרר לכם את החניות חזרה. כאילו, מי שיחשוב שהוא כאילו גאון, אתה יודע, שהוא משאיר את הרכב ויגיד, וואי, אני משאיר את הרכב, אני אעשה להם דווקא, הוא לא עושה לנו דווקא, בסופו של דבר זה מתארך על חשבון כולם. אמיתי. לא, אני חלוטין מקבל ותומך בכם בעניין הזה. עשינו הכל, הבאנו שאטל, דאגנו לכם לחניה חליפית, זה משהו שאנחנו לא עושים אותו אף פעם.
כאילו אף פעם לא לא עושים אותו בטוחה בשום שכולם פרויקט. יודעים מזה, אני חייבת להגיד. מוריה, נראה לי שצריך לעשות עבודה חזקה מאוד בקבוצות הוואטסאפ, כי אני אומרת לכם, לא כולם יודעים מזה. ליאור, אם תוכל לשים רק בהשתק בבקשה, כי שומעים צעקות אצלך. מתן, אפשר לשאול שאלה? בטח. אז קודם כל, זה סתם משהו טכני, כל כמה זמן יהיו השאטלים? זה הולך ובא ככה? כן, הולך ובא. הולך כמו כל 20 דקות. כל 20 דקות. ודבר שני, אתה אמרת מקודם, העניין של הטאבו, של החנייה, אני תושבת הרצוג 41. אי אפשר לעשות את זה באופן, כאילו, אני יודעת שזה רשום בטאבו שלנו, החניות, אבל העניין הוא כזה, בדיוק ככה. נגיד 55 זה הבניין החדש שקם, נכון? הם הסדירו את זה, הם הלכו והסדירו את זה. אם אתם תעשו ביום מן הימים הסדרה של הדבר הזה, אתם תוכלו לעשות את זה. בהחלט, אז אתם אוקיי, צריכים אז רק לטפל תגיד בזה, לי, לא אנחנו מטפלים לכם בזה. איך אפשר להסדיר את זה? מה צריך לעשות כדי להסדיר את זה? לקחת עורך דין? לפנות למי? רגע, כנראה שהוא בממ"ד. לפי מה שאני יודע, שההסדרה היא מול העירייה, וזה מולם אמור לקרות. אם זה עורך דין, או אם זה אתם מגישים בקשה לקחת את החניות האלה כשיהיו פרטיות שלכם, או... כי הן רשומות כבר בטאבו. הן רשומות עליכם בטאבו? אז... כן, כן, זה רשום, אבל הם צריכים לעבוד על זה, הם צריכים ללכת לעירייה ולהסדיר את זה, ויש להם, אני מאמין שזה יקרה, בטח יהיה להם פינוי-בינוי עתידי, הם צריכים לטפל בזה, זה לא קשור לפרויקט הזה פשוט. אני לא, כי מצטער. אנחנו סובלים מחוסר חניה כבר מלא זמן. אני יודע, את לא תאמיני, גם אני סובל מחוסר חניה, אני יודע כמה זה מציק. מתן, אני חזרתי גם מהממ"ד, אז אני חוזר רגע לחניות. עוד שאלה, למה בהרצוג 55 עשיתם מדרכה כזאת רחבה? גם שם יש את קו... אני לא יודע מה זה כזאת רחבה. רגע, מתן, אני יודע לענות על זה. שנייה, אין כזאת רחבה ואין כזאת קטנה. יש מצב נתון, אם אפשר להכניס חניה, מכניסים חניה, כמובן שאנחנו תמיד שומרים על מעבר רציף להולכי רגל עם מדרכות תקניות, בסדר? אנחנו לא מורידים מדרכה באופן מלא בשביל חניות, אבל אנחנו גם לא יכולים, לצורך העניין, לבצע חניה איפה שאין רוחב. אז איפה שאין רוחב לבצע חניה בכלל, לא עושים את זה. עכשיו, יש מקום אחד, אנחנו הורדנו שם את מעבר החצייה, אבל יש מקום חצייה במקום. זאת אומרת, זה מקום שהוא מוגדר לנכים שהם יכולים לעבור לכיוון תחנת האוטובוס, כי נכים לא יכולים להמשיך קדימה. יש דבר כזה בתקנות שנקרא מקום חצייה, זה דבר שעיריית ירושלים התעקשה עליו מאוד. בסדר? זאת אומרת, למרות שאין מעבר חצייה, יש שם מעבר לאנשים? יש מקום חצייה, יש נקודה שיש שם מקום חצייה, שאתה רואה שם מדרכה רחבה כי זה מקום חצייה, זה יהיה מונמך ואנשים יוכלו לעבור משם, לא יסומן מעבר חצייה כדי לא לגרוע את החניות לפני ואחרי 12 מטר, לפני 12 מטר אחרי, זה הכל. טוב, אני חוזר רגע לבקשה, אני תכף אכתוב מייל צבי דקל. תכתוב, תעשה, בסדר, די, היינו בזה, מתקדמים, הכל בסדר. מתן, מה זה די? תגיד לי מה, אני עובד אצלך? אני עם תינוק על הידיים במעמד, נו. מתן, מה זה ההתייחסות הזאת? טוב. קצת תכבד את האנשים. לא מכובד מה שאתה עושה. היינו על החניה הזאת, לא, היינו על החניה הזאת, דיברת עליה לפני 20 דקות. אתה מדפדף אותי. לא, אני לא מנפנף אותך, יש פה 20 איש בזום. תקשיב איך אתה מדבר. יש פה 20 איש בזום. דיברנו על הנושא הזה של החניה. אמרת שאתה פונה לצבי, תפנה לצבי, זה בסדר. אבל אני רוצה להוסיף עוד משהו, כי יצאתי לממ"ד, ואמרתי, אחד, אם אתם רוצים להיות שותפים לדבר הזה, אני אשמח שתהיו, ודבר שני שאמרתי מקודם, לא יודע אם מוריה נמצאת פה, מוריה, אתם בתור הנציגים שלנו, את ואפי, כי אני יודע שאפי קצת תקוע בחול, נשמח שתהיו שותפים לדבר הזה, תדאגו שזה יקרה, אתם מייצגים אותנו, אנחנו במצוקה מאוד מאוד קשה. רגע, מתן, שנייה, מתן, תגיע, הבנתי שממך, סליחה מתן, אם קיבלתי עד עכשיו אחלה שירות מאופק, אני מבין שאתה עושה את העבודה שלך. לא, עצור, ליאור, אל תיכנסו לשם. ליאור, ממש לא שם גם חנן, עזוב רגע, נו, שנייה, ליאור, רגע. חשוב לי... אתה מאלץ אותי. בסדר, לא, אני לא חותך אותך ואני מתנצל, בסדר? אם הבנת אותי לא טוב, אז אני מתנצל. חוזר בי, חוזר. מה זה? חוזר בי גם אני. יופי, עזוב, זה לא... בואו רגע אחד לענייננו מה שנקרא. אפי כן הביע בקשה כזאת, וגם מוריה ביקשו את אותה בקשה של החניות האלכסוניות. הדבר הזה נבחן על ידי צבי.
כולנו היינו במאמץ הזה. התוכנית שונתה פעם אחת. הדבר הזה שונה פעם אחת, אפשר לצאת מזה. רגע, רק שנייה, שכנו בחצי דקה. חצי שנייה. שומעים אותי? כן. יופי. הדבר הזה שונה בעבר. אנחנו עשינו שם תוספת של מקומות חנייה, באמת עם המאמץ גם של אפי אורשטיין וגם של מוריה וגם שלכם. אתה התכתבת אז עם צבי, אז זה היה מטעמך. באמת הבקשה הזאת היא לא שונה מהבקשה הקודמת. אתה מוזמן להציף את זה, כולנו נעמול לטובת הדבר הזה. אני לא רואה לנכון, אני לא רואה פה נכונות הנדסית באמת להוסיף שם מקומות חנייה, אני לא רואה שזה אפשרי. בסדר? אם זה אפשרי ואם צבי דקל יגיד כן, וואלה. אז רגע, מתן, סליחה, תנו לי, לא דיברתי כל הזה. מה שבסוגיה הזאת, ליאור, אתה אמרת נכון. יש את מינהל, אתם פניתם לצבי דקל, אבל הכתובת, אני חושב שמי שצריך את ראש חץ מבחינתכם זה המינהל הקהילתי. הם יודעים לעשות את זה, אליאס, מוריה, מי שיעשה מטעמם. ופנייה משולבת לצבי דקל, למרות שדנו או לא דנו בעניין, כמו שמתן אמר. דנו בדבר הזה, חנן. כן, דנו בו גם. ליאור מכיר את זה, אם ליאור זה התוסף שהתלונן על זה דאז. ליאור, הכל בסדר. אבל תן לי רגע, מתן, להשלים רגע, בואו, אנחנו סתם חוזרים על זה כל הזמן. כל טוב, מתן. ליאור, בואו, מתן אמר, חבל, אתם נכנסים פה לפינות. מתן אמר בצורה, ככה אני הבנתי מנתן, ואם טעיתי תגיד מתן. אין פה מצב על חזור, כמו שאומרים. אם תהיה החלטה, את ה2 מטר או 5 או 10 מטר האלה לשנות, ישנו, כרגע התוכנית, ליאור, בסדר, זה ביחד עם המינהל. אתה יודע, ואני חייב גם לחדד משהו, כי אני רואה פשוט את התכתובות בקבוצת עזוב, לך קדימה. לא, אני רואה את התכתובות. חבר'ה, אין באמת נקודת על חזור, זה לא הגרעין האיראני. אנחנו מדברים פה על כמה חניות שאפשר לשנות אותן. זה הכי חשוב, זה המסר מהפגישה הזאת, ליאור. אנחנו לא בורחים לשום מקום. כמו ששינינו את המצב הזה מהמצב הקודם, אנחנו גם נדע לשנות קדימה. ועיריית ירושלים לא בורחת לאף אחד, תהיו בטוחים שגם... בואו נלך קדימה, חוזרים על זה כל הזמן. בסדר, אז אנחנו מבינים, הבנו את העניינים הטכניים. זה מה שחשוב. בסדר, הבנו את העניינים הטכניים, אנחנו עושים עכשיו להוביל החרגות, איך אמרת, זה לא גרעין, נכון. יש פה החרגות, אנחנו נשמח שאתם תהיו שותפים לדרך הזאת, בסדר? כי בזכות השותפות שלכם בפעם הקודמת הצלחנו, לא יודע, חצי דרך, שליש דרך, הצלחנו לעשות משהו עם המעבר חצייה, הרווחנו עוד 2.5 חניות מצוין, רק בואו, אנחנו צריכים אתכם ככוח עזר. בסדר? אחי היקר, אני חייב רגע להגיד לך משהו. ליאור, נדבר על זה אחר כך, מתן, חבל. חייב להגיד את זה רגע אחד. כל עוד אני מאמין במשהו שהוא אפשרי, אני יודע להיות הכי כוח עזר שאפשר, אמיתי. זאת אומרת שידעתי שאפשר להוסיף תשתית, חנן, אתה גם יודע את זה ממקומות אחרים. שאני יודע שבהנדסה אני יכול לעשות כזה דבר, סבבה אחי, אני ארוץ איתך, אני לא אתעצל לשנות, לעשות, להוציא מיילים, להחתים תוכניות, ממש לא. לשנות בשטח, לא אתעצל. אבל אם מתכנן את התנועה שלי כאן יושבת ואומרת, תקשיב מתן, אין מקום, וצבי דקל בדק את זה, ואין מקום, ואני גם כן מכיר את זה, ואני יודע שאין מקום, אין לי מה לעשות, אחי יקר, אבל בוא תוציא את זה, נבחן שוב את הדברים, נקבל הנחיה ממנהל אגף תושייה שאנחנו מאוד מכבדים אותו, לבחון את זה, נבחן את זה. בסוף אתה יודע, זה מצב נתון, אין מה לעשות, יש שטח. אתה יודע, אני לא יכול לעשות 3 חדרי סלון אצלי. לא, אני לא ביקשתי. יש לי שאלה, אבל אם התקן הוא 3 מטר, הבנתי שאתה לא רוצה שניכנס לנתיב, הבנתי את זה, אבל לא, אם... הוא לא 3 מטר, מה פתאום? הוא תוספת של 3 מטר על החניה הנוכחית. יש לך 2, שהיום היא רחבה ב2 מטר, ואת צריכה לעשות, ברגע שאתה לחסון, האוטו נכנס אלכסונית. את צריכה להאריך את זה, בעוד 3 מטרים כמעט. אין שום סיטואציה בעיר שבהם קצת גמישו את התקן או משהו כזה, כשהמצב הוא באמת קטסטרופה. אין משהו שאפשר לעשות, זה כאילו חקוק בסלע, אין שום... אני אגיד לך משהו יותר מזה, בסדר? שגם שעושים את ה-475 הזה, תמיד יש בליטה של הטנדרים, לא כל המכוניות הם 475. יש את הטנדרים יש לאנשים גם שכל, כאילו יש לך טנדר ענק, לא תכנה שם. הם יחסמו פשוט את דרך השירות. הם יחסמו, כי לא יישאר לך רוחב, יש חניה מצד אחד ויש את הטנדר מצד שני, וגם ככה זה מאוד מאוד צפוף. ותחשבי שעוברת מסעית של הסופר של זול ובגדול וממשיכה ישר, זהו, נתקע הדרך. אין, פשוט אין, אף אחד לא יחתום על התוכניות האלה. אבל אתה הולך רגע רק למשהו אחר,
איפה התנועה או המפרט של האוטובוס אמור להיות? עשיתם אותו? מה? המפרט של האוטובוס. לא, עכשיו בונים אותו בזמן פקודת המבצע. אנחנו כרגע עובדים שם על הצומת, כי זה פשוט קרוב מדי לצומת, אז עכשיו מייצרים את זה, בשבוע הזה. יהיה ממש... שאלו בקבוצה, אין מפרץ, זו תחנה שהיא על הכביש. היא על הכביש אנטי כבר. מפרץ, אנטי מפרץ. בדיוק. כי בזמנו אמרתם שיש מפרץ ויקחו מתוך הכביש הפנימי. לא, לא. לקחו בשביל התחנת אוטובוס ובשביל המדרכה שם של התחנה, לקחו חלק קטן אני חייב... סוג של, אבל לא זה. אני חייב לסיים גם באיזשהו משהו שאני לא יודע עד כמה אתם מודעים לזה, אני לא יודע עד כמה מוריה הייתה, כי אז היה את אביחי ואפי באמת ואליאס. הפרויקט הזה היה צריך להיות עם גריעת מקומות חנייה קטסטרופלית, אמיתי לגמרי, עם כמעט 80 מקומות חנייה שהיו צריכים לרדת, 88 מקומות חנייה. אנחנו הפכנו את העולם בשיתוף פעולה מלא עם המינהל הקהילתי, ובין אם אתם רואים את זה ספציפית בנקודה שלכם, יכול להיות שזה אתם יודעים, לא מסתדר מקסימלית בגלל תחנת האוטובוס ובגלל קו זכות הדרך. אבל אם תיקחו את כל דרך השירות לאורך כל רחוב הרצוג, אנחנו בתוספת מקומות חנייה. למרות כל השינוי, למרות הכל, אנחנו הוספנו מקומות חנייה, אנחנו נתנו את תוספת מקומות החנייה של רחוב צ'רניחובסקי למטה. זאת אומרת שהגריעת מקומות חנייה של צ'רניחובסקי, אנחנו הוספנו אותם בהרצוג. אנחנו הוספנו מקומות חנייה. חשוב לי שתבינו שאנחנו באמת עשינו פה מאמץ אדיר, עברנו כל מטר וסנטימטר כדי לנסות ולהוסיף מקומות חנייה, ובאמת אם היה מקום כזה או אחר שהרשות לא נתנה, אנחנו נתנו לכם את הזכות לבוא ולערער על זה, ובאמת להוציא מייל כזה או אחר לצבי דקל, ואנחנו תמיד נשמח להיות פה בשבילכם כדי להוסיף עוד מקום חנייה. בסדר? מתן, סליחה, אני הצטרפתי מאוחר, אבל אני שומעת רק את הסוף של הדברים, אז יכול להיות זה שהוספתם עוד מקומות חנייה, זה מבורך כמובן, ותודה רבה, ואנחנו מודים על זה. אבל בסוף, כשיש את האנשים שהולכים לסופר או לפיצה או לא משנה מה, ושם זה חנייה בתשלום, ואז הם מגיעים לחנות אצלנו ברחוב. זה אתם צריכים לעבוד מול אגף חנייה, מוריה, אתם צריכים לעבוד על נושא של תו אזורי או משהו כזה מול תו חנייה. שנייה, אבל רגע. אז אתם מבינים שכל האנשים שבאים לחנות אצלנו עכשיו, לא רק שגם ככה באו וזה, אתם בצד שלנו, בחלק הזה של הכביש גישה של ההתחלה שלו, אתם הורדתם מקומות חנייה. זה שבהמשך עוד 300 מטר הוספתם עוד מקומות חנייה, זה מעולה, זה יפה. אבל מי שבא לסופר לא יכנה עוד 500 מטר. יש אילוצים תכנוניים, ואני חייב להגיד לך שגם באזור המרכז המסחרי אנחנו הוספנו מקומות חנייה, בסדר? ואתם צריכים כן להסדיר מול אגף חנייה, אתם צריכים כן להסדיר מול אגף חנייה, מי מחנה איפה. יכול מאוד להיות שתו אזורי זה באמת הפתרון שלכם כתושבי הרצוג. אבל טוב, עוד פעם, תנקו את השטח הזה מאנשים לא... אבל התו האזורי, אני לא יודעת אם יש פה מישהו מהמינהל הקהילתי בזום הזה עכשיו. אוקיי. אז אנחנו עשינו פנייה למינהל הקהילתי, והתשובה שקיבלנו בזמנו מאביחי, היא שמכיוון שלרוב הבניינים ברחוב הזה יש בעצם חניות שהן בטבע, אין אפשרות לעשות תו חניה אזורי. הבניינים היחידים שאין להם, כי לקחו להם את החניות שהיו להם בטבע, זה 55 ו-53, שהם הבניינים שהכי נדפקו עכשיו מכל הדבר הזה. גם לשמעוני 3 אין חניה אחת. אוקיי, שמעוני 3 מה זה? הבניין של התמה. בניין החדש, כן, אין חניה אחת. הזום הזה מתבטל, באמת הדבר הזה צריך, הזום הזה כאילו הסתיים לנו הזמן, זה זום שאתם הוצאתם. תעבדו על הדבר הזה מול המינהל, ליאור תוציא את המייל שרצית ובואו נתקדם, בסדר? מוריה, רק תגידי, מוריה, אם אתם רוצים להיות שותפים למייל שאני מוציא בהמשך לדקל, לצבי דקל, רק תשלחי לי את המייל